בוקר טוב, יום ראשון, פרשת ויקהל. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון. בכלל באו בתורה אזהרות לשביתה בשבת 8 פעמים, וכולם אינם שוות בלשונם, כמו שנעתיקם בזה ונבאר טעם שינוי הלשונות. מה שמקסים זה שהבן אדם רציני, אומר, יש כל כך הרבה פעמים שמצוות שבת מוזכרת, לא יכול להיות שזה מוזכר בכל כך הרבה אופנים, בכל כך הרבה דרכים, ואין משמעות לשינויים בין הדרכים. פשוט בחור רציני. בפרשת בשלח, ששת ימים תלקטו, וביום השביעי שבת. פרשת יתרו, ששת ימים תעבוד, וביום השביעי תשבות. בפרשת משפטים, ששת ימים תעשה מעשיך, וביום השביעי תשבות. פרשת כי תישא, ששת ימים יעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון. ששת ימים תעבוד, וביום השביעי תשבות, גם זה פרשת כי תישא. בפרשת ויקהל, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון. פרשת אמור, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון. פרשת ואתחנן, ששת ימים תעבוד, ויום השביעי שבת. הנה, לחיטי דק תמצא בלשונות אלו הערה נפלאה. כי במקומות שתלה הכתוב מלאכת או עבודת ימי השבוע בלשון נוכח, אתה תעשה, בהסבה לאדם, תעשה, תעבוד, בא אחריהם התואר של יום השביעי בלשון שבת בלבד, או בלשון תשבות. ובמקומות שבהם מבטא הכתוב את מלאכה בימי השבוע בלשון נפעל, יעשה, תעשה, שהמובן שתהיה המלאכה עשויה באיזה אופן שהוא, בין אם על ידך או על ידי זולתך, בא כוחך, בא אחריהם התואר של יום השביעי בשם שבת שבתון. ואין ספק שלא במקרה בא הדבר, כי אם בחשבון מדויק ובכוונה מיוחדת. וראוי לעמוד על זה ולכוון הדבר. והנה ההבדל שבין הלשונות שבת ושבת שבתון פשוט וקל להבין, כי שם שבת לבד יונח על ההפסקה ממלאכה שבימי השבוע ולא יותר. כהוראת שם זה, וכלשון הכתוב, פרשת כי תישא וביום השביעי שבת ואין נפש. כלומר, שבת זה רק ההפסקה, אבל לא כן שבת שבתון. זה הלשון מורה על מעלה יתרה שבשביתה, והוא כמו ערך הלשון שביתה שבשביתה. והיינו שלא די בשביתה והפסקה ממלאכה בלבד, כי אם דרוש כמו לענוד עטרה ליום הזה, לאנגו, לכבדו, לרוממו, במעלת אצילות, במניעת דיבור בענייני חולין, להשתקע ברעיוני קודש. כלומר, לעשות איזה משהו פוזיטיבי. ולפי כל זה קרוב לומר, כי בשינוי לשונות אלה בתורה, כמו שציינו, צפון ורמוז רמז נפלא על יסוד תורה שבעל פה, ועל פיו יהיה סידור הלשונות כילורים לעיניים ורוחב לנפש. והביאור. בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, מלאכתה נעשית על ידי אחרים, כמו שכתוב, וראו זרים צונחים. בזמן שאין עושים רצונו של מקום, מלאכתה נעשית על ידי עצמם. והנה לפי זה, בזמן שמלאכתם בששת ימי מעשה נעשית על ידי עצמם, אז כמובן עכשיו להם יום השביעי לשבת. כלומר, לשביתה ממלאכתם בימי השבוע. אבל אם גם מלאכתם נעשית על ידי אחרים במשך ימי השבוע, והם בעצמם לא עובדים יותר מדי, אם כן, אי אפשר לכנותם, לכנות להם את יום השביעי בשם שבת, אחרי שגם ימי השבוע הם שובתים. הרי כל השבוע הם לא עובדים. ולכן נקרא אצלם יום השביעי שבת שבתון. כלומר, שביתה שבשביתה, שביתה יתרה. ועל פי זה, כל הלשונות שהעתקנו בתחילת המאמר, כולם מדויקים בדיוק נמרץ. כי במקום דכתיב תעשה או תעבוד בנוכח אתה בעצמך, כתיב אחריו יום השביעי שבת, ובמקום דכתיב יעשה על ידי אחרים, אז צריך שבת שבתון. אז זה רעיון אחד מאוד מאוד יפה. וביום השביעי יהיה לכם קודש. פירש רש"י הקדים אזהרת שבת לציווי משכן, לומר שינה דוחה את השבת. ומתבאר מזה, כי לדבר המוקדם בציוויים יתרון ערך על הציווי הבא אחריו. אבל בתחילת פרשת קדושים הוא אומר בדיוק להפך, איש שמור ובפטירה ובשבתותיי תשמורו. פירש רש"י שמח שמירת שבת למוראיו, לומר שאף על פי שהזהרתיך על מוראיו, אבל אם יאמר לך חלל את השבת אל תשמע לו, משמע שהדבר האחרון הוא הדבר הקודם, וזה כמו סתירה.
אפשר לומר, כדי להשוות את העניינים, דכוונה אחרת בעניין סמיכות הלשונות כאן ושם. כי אין הדבר תלוי בקדמות ואיחור. מה שקובע זה לא מה קודם ומה מאוחר. כי אם כמו כאן, כן שם, סמוך למצוות שבת, בא הציווי והוויית השם. וכאן כתיב אשר ציווה השם, וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון. ושם בפרשת קדושים, ושבתותי תשמורו, אני השם. לכן יש יתרון למצוות שבת כאן ושם, משום שבשני המקומות חותם השם עליו. כלומר, מה שסמוך לו, אני השם, זה יוצר את העדיפות, ולא המוקדם והמאוחר. בוקר טוב ושלום שלום.